חברים, אני צופה בתופעה ההזויה הזאת ואני תוהה, איפה איבדנו את זה? איפה איבדנו את זה? אני רואה גברים עם כלבים שהולכים ואוספים את החרא של הכלבים שלהם. חברים, בשביל מה, אני שואל, בשביל מה? בשביל מה אתם משעבדים את עצמכם לחיות האלה? זו תעשייה שלמה שעבדה אתכם. אתם מבזבזים משאבים אדירים על הכלבים האלה. יש בתי חרושת שמכערים את הכלבים האלה. פעם זה היו זאבים, פעם זה היו כלבים ששירתו את האנשים, והיום זה פשוט יצורים מכוערים שפגעו בהם לטובתכם, לא לטובתכם, סליחה, בשביל שאתם תרגישו משהו משמעותי כשאתם מטפלים בזה. חבר'ה, אין בזה שום משמעות. אתם מבזבזים את הזמן, את החיים שלכם, את המשאבים שלכם, על זה שמישהו ירוויח כסף. תעשו עם הכסף הזה משהו משמעותי, תשקיעו אותו בעצמכם, תבואו, תתאמנו, תתחזקו, תמצאו משמעות אמיתית, תגדלו את הדור הבא של ילדים, עזבו את הכלבים האלה.